להצטלם אבל. הנה, אלון שכולי תלך לשם ויוצא את זה עוד פעם. וואו, איזה יופי של ריקוד. כל הכבוד. כל הכבוד. מוכן לו כפיים, איזה יופי. תומריקו, אתה רואה? תלם אותו. איזה יופי, אין רוקד? למה, רוקד מאוד יפה. וואו, מדהים. כל הכבוד. כל הכבוד להם. חתולים. נכון, חתולים. אלון שוק רוצה לרקוד לך עוד פעם. יאו, זה יופי של ריקוד. כל הכבוד.